אני רוצה לשתף אתכם קצת במשמעויות רוחניות של ביקור כמה ימים שהייתי בצרפת. יש לו הרבה תובנות מבהילות. בגדול צריך להבין, יש בצרפת כחצי מיליון יהודים. זה הגלות השנייה בגודלה, הראשונה זה ארצות הברית, עם 6 מיליון בערך. כאן הגלות השנייה. ממש רואים בחוש מתקיים בהם ועבדתם בגויים ואכלה אתכם ארץ אויביכם. זה המציאות ממש שקורית שם. יש לזה הרבה נתונים. התבוללות של 47%, כמעט 50%. יכול להיות שיותר, אני לא יודע להגיד לכם, אבל זה הנתונים שיש היום. יש גם התבוללות רוחנית מאוד גדולה. עשו בדיקה כמה יהודים התפללו בצרפת ביום כיפור. כולל כל הבתי הכנסת, כולל כל כולל כל האולמות ששכרו וכו'. אז בסוף 100,000. 100,000 יהודים מתוך חצי מיליון, זאת אומרת 25% יום כיפור. זה מציאות מאוד מאוד עגומה, מאוד עגומה. והדבר הכי עגום שיש שם, שאין עלייה. מספר העולים לארץ בשנה האחרונה היה 2,000. 2,000 יהודים, זה נורא והיום. והסיבה היותר נוראה, כשאתה אומר להם, תעלו, מה נעלות לארץ ישראל? מסוכן. מסוכן מבחינה רוחנית, מסוכן מבחינה פיזית. אתה מסתכל עליהם, אתה אומר להם, מי עיוור כי אם עבדי? אתה אומר מסוכן? לא היה יהודי אחד שראיתי בכל פריז שהולך עם תלית לבית כנסת בשבת. כשנחתם מצאית, אמרו לי, כבוד הרב, פיקוח נפש. אמרו להם, מה פיקוח נפש? אין פה עירוב. אין יהודי שעולה, אין עירוב בפריז. אמרו שנתלתל ביד את התלית. אמרו לי, לא, פה המנהג, השאיר את זה בכנסת. למה? ממה אתה מפחד? על כיפה יש ויכוח אם מותר או אסור. וזה לא במקרה. על פי נתוני ארגון הבריאות של האום, אנשים נהרגים מוות לא טבעי בעולם, אז יש דרגת סיכון. יש מקומות שזה לכל 100,000, 100 נהרגים, 1 ל-1,000 זאת אומרת. נגיד זה בוונצואלה, בקרקס, בבוליביה, כל מיני מקומות כאלה, עולם שלישי. בארצות הברית זה 25, בצרפת זה 15, בישראל זה 8. מה? הכל. 8 למאה אלף, כשבערך 4 מתוכם זה ערבים. זה כאילו, יש לך מקום יותר בטוח? עם הטילים, הרי תראה, ירדו, ירו עכשיו 250 טילים, כמה פגעו? אפס, למה? כי יש פה, כי אם הלכה וצו הלכה שמוכה בכל דרכך, זה לא קיים בפריז. ביטחון אתה מדבר? יותר בטוח הלכת בקסבה של, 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 של חברון, מאשר הלכת בפריז. בטוח, אני אומר לכם את זה מניסיון. בחברון, ברחוב דוד המלך, מה שקוראים חוב השוהדה, הערבים קוראים לו, כן? מה שקוראים לו הקסבה. פעם קורא לו קסבה. ילדים הולכים, עושים אופניים, אני ראיתי. בפריז, יהודים רועדים ללכת ברחובות פריז. אז ביטחון זה לא נכון. זה סתם אמירה לא נכונה. וראיתי, הגר"א כותב, בכל התור, שהמלחמה שתהיה לעתיד בתקופת הגאולה, היא תהיה על האמת. על האמת. כאילו, הניסיון לעצור את הגאולה ייבנה על הפך האמת. ולא שהיהודים שהיהודים צדיקים, אהובים, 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 הייתי יכול להימשך כל אחד מהם.
יהודים קדושים, אהובים, צדיקים, מתוקים, ממש מתוקים בדבש, אבל מבלבלים אותם. כשאמרת להם את הנתונים, אמרו לי, ייתכן? זה המציאות, מה לעשות? והטענה השנייה שאמרו לי, שבארץ מתקלקלים. עכשיו, האמת הייתי צוחק בצחוק גדול, אם הייתי שומע את זה. אבל ראיתי מכתב, אני ראיתי במו עיניי מכתב של עבודת של העדה החרדית, שכותב ליהודי צרפת, אל תעלו לארץ כי מסוכן מבחינה רוחנית בארץ ישראל. אתה אומר, גוואלד, מי כתב את המכתב הזה? אז יאמר לזכותם של עבדת, שהם לא הם חתמו על זה, אז חתם את זה המזכיר. אבל עדיין, רחמנא ליצלן, איך אתה כותב דבר כזה? איך אתה כותב דבר כזה? אז נכון, יש שיעורי תורה, יש דף יומי, יש חוק לישראל, יש... זה ברוך השם. אבל רוב היהודים שם זה... במציאות נוראה. כמה אוכלים שם כשר בכלל? בארץ, תרצה או תרצה, אתה לרוב אוכל כשר. שמה לא. תרצה או תרצה, אתה לא מטלטל בשבת. שמה לא. תרצה או תרצה, אתה שומע, אתה שומע דברי תורה. אתה שומע דברי דבר ישראל. הכל כך זורק עליך מים טהורים. זה משפיע. שם לא. שם זה הולך ומתדרדר. אם לפני, אם אתה בודק את מצב היהדות לפני 30 שנה או 50 שנה, היה הרבה יותר טוב. אבל עשור עוד בית הכנסיות נסגרים. ודאי, אני אומר לך, תקשיב, מסוכן מבחינה רוחנית לעלות לארץ ישראל. אני, אם לא הייתי שומע את זה במו אוזניי, לא הייתי מאמין. פעם בא אליי איזה מישהו, שאל אותי. מנהל מלון, שהציעו לו לנהל מלון בארץ ישראל, ואמר לו הרב שלו, אל תלך. כי בארץ הייתה תתקלקל, תשאר פה בפריז, תיסע לעשות הברית, אבל לא לארץ ישראל. ואני עשיתי כמעט קירה באותה שעה. ופגשתי בסיור הזה, ראש כל ילד מבני ברק, אומר, אני שמעתי מרב פלויני ברב אמני שאסור לעלות לארץ ישראל. ולמה אסור לעלות לארץ ישראל? הילדים התקלקלו. עד שתגיד, איפה אתה חי? איך אתה אומר דבר כזה? מה, זה המציאות? ומה קורה, ומה קורה בפריז? אז אתה הולך לתפילה ודף יומי. מה יקרה מהבנים שלך? מה יקרה מהנכדים שלך? אמרתי למישהו שם, ונניח שאתה בטוח ב-100% שהילדים שלך, יבוא ליום ויגיד לך, אתה ובניך ונכדיך כולם תשמרו תורה מצוות, קלה כבחמורה. אלה שלידך, מה? כמעט 50% מתבוללים. אין לך אחריות עליהם? ותראה לך יותר מזה, נגיד. נגיד יבוא אליין ויגיד שכל 100% מהיהודים בצרפת לא התבוללו. אין מצוות הסמל התורה שלנו לארץ ישראל? השליחות שלנו זה בארץ ישראל. זה שהוא אומר לאברהם ועזך לביא גדול, בארץ ישראל. ונברכו בך כל משפטים בארץ ישראל. להביא, אתה רוצה להביא, תביא את העולם, תבוא לעולם. יש אומר לי, מה, אין שליחות ליהודים בחוץ לארץ? יש לנו שליחות בחוץ לארץ. מאיפה כתוב השליחות הזו בחוץ לארץ? כתוב בתורה, כתוב בנביאים, כתוב בכתובים, כתוב בגמרא, כתוב בזוהר, כתוב בכתבי הארי, איפה כתוב? איפה זה כתוב? אתה ממציא להמציא שליחות שלא קיימת? לעקור דבר מן התורה? אבל המצב הוא ממש נורא. ואתה מסתובב שם, אתה רואה את העיוורון ואת החושך. מה כואב לך הלב? ואתה ממש מרגיש שצריך לתקוע בשופר גדול. ממש תקוע בשופר גדול. ואתה ממש מרגיש שכמו שבתקיעת שופר יש מסתנים וקטרגים ליד כל השופר, גם שם יש מסתנים וקטרגים. שתבינו, מדובר ביהודים קדושים, תאורים, צדיקים. זה הנכד של הבא בסלי, וזה הנכד של הרב בן טוב, וזה הנכד של הבא ראשון טוב, וזה הנכד של הרבי נחמן, וזה כולם צדיקים, תאורים, קדושים. אהובים, ממש אהובים.
אתה אומר, בואי, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? זה, אני מספר לכם, זה דברים, אני פשוט חוזר למקומות כאלה, כולי מזועזע. כולי מזועזע. אז מה כל הרבנים שנמצאים בגלות? מה? אמרתי, מי כל הרבנים שנמצאים בגלות? מי כל הרבנים שנמצאים בגלות? מישהו יכול להראות לי גדול תורה אחד שנמצא בכל העולם כולו חוץ מישראל? פעם היה הרב לובביץ', פעם היה הרב... רבנים אחרים, מה היה היום? היום אין. אני רוצה לומר לכם שתבינו, יש רבנים נפלאים, מתוקים, צדיקים. אבל אין היום יהודים כמו הרב פיינשטיין או הרבי מחב"ד. אין. אין להם מקנה מידה כזה. יש אנשים נחמדים, טובים, צדיקים, חכמים, עשו סיום לש"ס, ודאי, אבל... זה, המצב הוא לא פשוט. לא פשוט. וזה האחים שלנו. עכשיו, הדבר הכי חמור שאני רוצה לומר אותו לכולנו, כן? אני לא יודע כמה באחוזים זה, אבל אומרים שבערך 20-25 אחוז מהעולים חוזרים חזרה לארצות מוצאם. באים לפה, זאת אומרת, מכרו את הנכסים שלהם, עזבו את העבודה שלהם, הגיעו לפה, רבע חוזרים. נפגשתי כמה כאלה. למה? כי אנחנו לא מקבלים אותם. זה לא קל, אדם מגיע לפה. איך סיפר לי פעם אבא של הרב חנן בן אבו? הרב חנן בן אבו עלה לארץ עם אבא שלו ואימא שלו. אבא שלו היה שם גבאי של בית כנסת, במרוקו. בא לפה, 4 חודשים, אף אחד לא אמר לו שלום. לא שלא העלו אותו לשלישי, גם לחמישי לא העלו אותו. הוא יושב על הכיסא, אמרו לו, קום, פה יושב מישהו, לך לשם. קום, לך לשם. אחרי 4 חודשים, הוא סיפר לי, אבא שלו אמר לי, אמא שלו, אנחנו לא טובנו פה, בוא נלך למקום אחר. מרוקו, לא טוב, צרפת. צרפת, לא טוב, קנדה. אמא שלו אמרה לו, אבל שום אופן לא. לא מוכן לעזור. אבל זה האחריות שלנו. האחריות שלנו, אנחנו אחראים על זה. זה שעולים רק 2,000, כי מ-2,000 של שנה שעברה, חזרו 500. 500 שחזרו, חסמו עוד 5,000. זה מציאות נוראה. אנחנו לא מבינים איזה רמת מציאות, יש שם אנטישמיות, אנטישמיות בצרפת היא נוראה. אתן לכם, אספר לכם סיפור אחד שתבינו. יש בשאנזליזה. מה זה שאנזליזה? רחוב ראשי, כמו שתגיד, רחוב ירושלים בצפת, דיזנגוף בתל אביב. רחוב יפו בירושלים. שאנזליזה. זה הרחוב הראשי, ושם יש מצגים תרבותיים חשובים. יש שם כיכר הניצחון של נפוליאון, ויש שם כיכר הניצחון של טיטוס. אני אומר את זה לאנשים, טיטוס? רגע, זה לא ברומא? זה ברומא, לא? יכול להיות שזה ברומא. לא ראיתי, לא הייתי ברומא. כדי גם לא להיות. יש כנראה גם ברומא. אבל יש גם שער ניצחון לטיטוס ב... פריז, בלב פריז, תגיד, אבל לא אתם ניצחתם את, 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 את ירושלים. הרומאים ניצחו את ירושלים. לא, אנחנו חלק. גם אנחנו חלק. אבל היו מאז עוד איזה 100 מלחמות. תחגגו אותם. למה אתה חוגג את הניצחון על היהודים ועל החורבן ואת המקדש? כאילו, מה זה? זה חג הלאומי של הצרפתים? לחגוג את חורבן ואת המקדש? ומה מצויר שם על השער המקסים והמופלא הזה? מה מצויר שם? יש שם שתי תמונות שאני שמתי לב אליהן. אחת, רומאי עומד, דורך על יהודי עם זקן, שהוא שכוב על הרצפה, כנראה מת,
ואיזה מלאך משמיים מברך אותו, את הרומאי. טוב, זה המצב הנורמלי, שהרומאי הורג את היהודי, דורך על גופתו. לאור התמונה הזאת אמורים ילדי צרפת להתחנך. התמונה השנייה זה יהודיה משתחווה לרומאית, כן? יהודה מושפלת ורומא ניצבת. זו התמונה השנייה, וכמובן מלאכים ושמיים מברכים את הרומאים, ואלה התמונות שעל פיהם מתחנכים ילדי צרפת הגויים משך אלפי שנים. אלה התמונות שנמצאות היו בכנסייה בנוטרדם, אותה תמונה, זה מה שהיה בנוטרדם, זה מה שהמאמינים רואים במקום הקדוש ביותר, במקום החשוב ביותר, ואת האלבון הזה סופגים היהודים בגלות כבר אלפי שנים. זה עוד טוב, אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית. זה לא מדברים פה, אנחנו את העולם השנייה. היינו בכמה בתי כנסת, יש בבית כנסת שהייתם שם אחד מהם, רשימה של למעלה מ-500 ילדים שנלקחו מהשכונה הזאת על ידי הצרפתים. המשטרה הצרפתית. היא לקחה את הילדים מהבית, ילדים ל-4, ב-5, 8, כתוב כל שם של עד, רחוב והגיל. ומסרה אותם בידי הגרמנים, שלקחו אותם לאושוויץ. לא שהם לא ידעו, ב-1942, זה כבר ידעו, כולם ידעו לאיפה. והצרפתים לקחו את הילדים, זה ההומניות האירופאית הידועה, לחן, לחסד ורחמים, דת, החסד והאהבה. עם האנשים האלה אתם חיים. עם הצרפתים שבמלחמת ששת הימים, אני עוד זוכר כמו היום, שארל דה גול, ידיד ישראל, מנע מכירת מטוסי מיראז ישראל, ערב ששת הימים, כשעומדים עלינו 10 מדינות נחלותינו, בשם השוויון, בשם ההומניות, בשם השלום, אני לא אמכור נשק לצדדים שנמצאים במערכה. אז את המטוסים האלה שישראל שלמה עליהם, הוא לא מעביר לישראל, למי הוא מעביר אותם? ללוב. לוב היא לא צד במערכה. היא הכריזה מלחמה על ישראל, אבל היא לא ראה לגבול עם ישראל. והלובים, את המטוסים האלה, מעבירים למצרים. זה שארל דה גול. זה נשיא הרפובליקה הצרפתית. כשישראל שילמה כסף על החמש האוניות מלחמה בשרבור, ישראל הייתה צריכה לגנוב אותם. צריכה לגנוב אותם. שילמנו עליהם, וצריכים אנחנו הגנבים, כן, הם הצדיקים, אנחנו הגנבים. עם אהבת ישראל אנחנו מתמודדים. עכשיו, אנחנו לא רואים שצריכים להשמיד את כל הצרפתים. חס שלום, זה לא עניין. אבל הצרפתים התאפסו כשאנחנו נהיה בארץ. כך אומר השם לאברהם. כשאתה תגיע לארץ ישראל, כל העולם יתברך ממך. כשאתה נמצא בארם, לא סופרים אותך. כשאתה נמצא בארץ ישראל, אז יספרו אותך. אז יתברכו בזרחה כל גוי הארץ. אבל אין אמצעים בחשיכה. שתבין, הם לומדים תורה, מתפללים, הם שומרים מצוות, הם נזרים מחלב אקום, וכן על זה הדרך. כן? אבל את התמונה הגדולה הם לא רואים. כשאתה אומר להם, הם מתעוררים. אני ממש חושב שאנחנו חייבים לעשות כל מה שביכולתנו כדי לעזור להם לעלות. וזה, שוב, אנחנו מדברים על החצי מיליון היהודים שיש בצרפת. אמרתי להם, דעו לכם שאתם עולים לארץ, כל אחד שעולה לארץ משמח את השכינה. משמח, ציון ובניה. אתם רוצים לשמח את השכינה? אתם רוצים לשמח את השכינה?
רוצים או לא רוצים? כן, אני שאלתי אותם. אתה עונה בשמה, רוצים. כן. זה רק החשיכה הזאת? זה רק חשיכה, זה פשוט דבר אחר. אין שום טענה אמיתית, מה הטענה יכולה להיות? כלכלה פה, ברור שזה קשה, אדם שעובד שם הרופא, בא לפה, צריך לעבור במבחנים. אבל גם אברהם אבינו עבר את זה. כתוב שלוש דברים, אברהם אבינו עבר בדרך לארץ ישראל, מיעוט ממון, מיעוט ילדים ומיעוט שם. בארם, הכירו את אברהם, אהבו אותו, לא אהבו אותו, הוא עבר ברחוב, כל אמרו, וואו, אברהם עובר. הוא מגיע לארץ ישראל, מי מכיר אותו? מיעוט שם, מיעוט ממון. היה לו פרנסה, היה לו מטע של הענבים, של הפרסקים, של זיפים ומשמשים. בא לארץ, הלך הכל. אז זה הלך, הלך הממון, הלך השם, הלך אפילו ילדים. אברהם שילם מחיר, כבר הלך כמו שאומר לארץ ישראל. ככה שהוא אומר, שלוש דברים ממעטים. יש לי את מחיר. המשקל שבגלל המחיר הזה בורחים. אברהם נשאר, עמד בעשרה ניסיונות, וזכה לשם כפול ומכופל, ולילדים כפול ומכופל, ולממון כפול ומכופל. זה לא חשיכה, זה הקושי לעבוד המעבר. זה חשיכה. כי אם אתה רואה את העתיד, אז אתה לא נבעל מההווה. רבי עקיבא רואה את העתיד, לא נבעל מההווה. אבל מי שלא רואה את העתיד, המחסום הקטן הזה, הוא חוסם אותו, הוא תקוע שם. 500,000 יהודים תקועים שם. עוד 600,000 תקועים בארצות הברית. ארצות הברית יותר גבוה, שם אין אנטישמיות. ולפה יש אנטישמיות, אבל באמת יהודים לא צריך לעלות על אנטישמיות. צריך לעלות, כי זה השליחות של עם ישראל. איך, אתה צריך להביא ברכה לעולם. בשביל מה אתה נמצא בארצות הברית? בשביל מה? מה אתה שם? שם יותר גרוע, ארצות הברית שם יש 70% התפעלות. אמרתם, אני ראיתי קהילות מתקדמות. אתם בדרך, רק 50%, 47% בעלות. תגייס מתקדמות ראיתי בעולם. הייתי במונטווידאו, באורוגוואי. ראיתי שם קהילה שאיננה, נגמרה. יש שם כנסת ענק שהקהילה בנתה אותו מרוב אהבת התורה ויראת שמיים. כן? רק שומם. רק ענק שומם. בנו בית כנסת, אבל לא בנו את התורה. לא בנו את אהבת הארץ. בית כנסת בגלות הוא... אתה בונה... זה מבנה ענק על קרחון. הם לא רואים שם על קרחון. מה שהם לא רואים. הם לא רואים שם על קרחון. אנחנו רואים שם על קרחון. וזה האחים שלנו. עכשיו, אתה לא יכול לשבת שלב. זה המציאות. המציאות דוד נוראה. רוצה לומר לכם, יש עוד בלבול. שצריך להתמודד איתו. היום, המגמה בסוכנות היא חס ושלום לא לגרום לאנשים לעלות לארץ. כאילו, מי אתה שתגיד להם לעלות לארץ? מה, אתה אלוהים יודע מה נכון ומה לא נכון? תפקידנו רק לסייע להם לשמור על המקום שלהם, איפה שהם נמצאים. גם לא למנוע התבוללות. מה, אתה גזן? תפקידנו ללטף אותם. ולשמן את הכיסאות של הפקידים. שלא יחרקו שאתה עושה ככה. זהו. אני לא בכלל, אתם צוחקים. ממש לא. היה לי חבר, רב בניו יורק, שיום אחד החלטתי עם אשתו, נולדת לארץ ישראל לפני 10 שנים. היה פה בצפת, כשהם היו פה בצפת, הילדים אמרו לו, לא רוצים לחזור לאמריקה. אנחנו רוצים שיהיה פה, תגיד לי מה שתבוא. הוא נסע להביא את אשתו. אני זוכר את הסטודנטים איתו פה, התפעל בנץ באבואה, יהודי מתוק. נסע להביא את אשתו. אשתו אמר, בואי נתארגן כמה זמן, ואני אומר, טוב, התארגנו קצת, זהו. יום אחד החלטתי שהם הולכים ועולים לארץ, לבשו בגדי שבת, הלכו לסוכנות, אמרו, אנחנו רוצים לעלות לארץ ישראל. אמרו להם, בשביל מה לכם? מה לא טוב פה? אתה, יש לך פה תפקיד פה וזה, ואתה טוב. אני רוצה לעלות לארץ ישראל. לא עכשיו.
אני רוצה לתת את ישראל. תבוא מחר. קיצור, הוא התקשר אליי, כשהוא חזר משם, בוכה. בוכה, לא נתנו לו. הסוכנות. זאת התפקידה לגללות יהודים בארץ ישראל. זה מה שאמרו לו, בארצות הברית. אתה תגיד לה באיזה, היא נידח באוקיינוס השקט. זה מדיניות. זה מדיניות. תביא לי פה מסתננים, אל תביא לי פה עולים. הזוי. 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 אני אמר את הדברים האלה כדי שנבין שהמפתח לכל הבעיות האלה זה בית מדרש. יש לו שכל ישר. אומץ לומר את הדברים, לא לבלבל. כי סיפר לי הבן שלי, מה הייתי באיזה כנס, שמעתי את הדיבורים המוזרים האלה. אני רואה שם כמה דתיים. באותו רגע, במקום להגיב, הם משחקים בפלאפון שלהם. כי לא נעים להם לומר דברים כל כך פרימיטיביים מול המחשבה המתקדמת של ההוגים הגדולים האלה שהתקדמו מה... הוא אמר לי, דפקתי על שולחן, אמרתי, נפלתם על הראש, שכחתם את מאיפה באתם, איפה אתם הולכים? אבל כשאין תורה, הכל מתבלבל. להזכירכם זה כבר היה. הרפורמים, לפני דור וחצי, עשי אידיאולוגיה שלמה מאסור על תורת ישראל. וכשיהודים הלכו ועמדו על הצהרת בלפור לפני 100 שנה, הם נלחמו בהצהרת בלפור. זה הפך היהדות, הצהרת בלפור. תפקידנו להביא אור לעולם. אנחנו נסתובב בין אומות עולם, נביא להם את האור. מה אתם, יושנים? חוזר יוצאים את ארץ ישראל. כולה 100 שנה. עשו אידיאולוגיה, רבנים חשובים. הרב מונטיפיורי, בן דוד של משה מונטיפיורי. אחד מהם שנלחם. גם היום יש כאלה. יש כאלה בין הרפורמים, והם משפיעים על הסוכנות. יש כאלה בין הדתיים, הם גם משפיעים. איזה רב אחד שצעק עליי. צעק. מה אני עושה? איך אני מעיז להביא? הרי רב פלוני אמר שאסור להביא יהודים לארץ ישראל מצרפת. אמרתי לו, הרב פלוני אמר, אל תאמין. התורה אומרת אחרת. יש תקע בשופר גדול לחירותינו, ויש מסלים שמפרים את תקיעת השופר. יש סיינס, יש תורה כזה. תפקידנו לתקוע בשופר גדול. אני אומר את הדברים האלה כדי שיהיה ברור לכולנו, שהמצב, ברוך השם בסדר. הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, ומגן עלינו מפני טילים שיורים עלינו ובנו, 250, עוד כבר 251, 252. אז הוא מגן עלינו, שומר עלינו. וצריכים להביא יהודים תחת עיני הכבוד האלה. במקום נשארו תחת... עובדי עבודה זרה בתארה. איך כתוב? כל מי שגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. זה נורא. יש שוט הריבש, שאלו אותו, אדם יש לו אונייה לעלות לארץ ישראל. אחת ביום שישי ואחת ביום ראשון. זאת שנוסעת ביום שישי, לא תעצור בשבת. זה יגרום לו חילול שבת. יש נסעת ביום ראשון, לא תיסע בשבת. במה ייסע? יחכה יומיים ניסע ביום ראשון, בלי חילול שבת, או ייסע ביום שישי עם חילול שבת. מה התשובה הייתה? טוב, אתם יודעים את התשובה. סע ביום שישי. נצליח להלכה. לא דוחים עלייה לארץ ישראל אפילו לא ביומיים. אפילו לא ביום, אפילו לא בשעה. יש חייב לנו, סע. כמו שכתוב בהלכה,
אם אתה קונה אדמה בארץ ישראל, יש לך אפשרות לחתום בשבת או ביום ראשון, תעשה את העסק בשבת, אל תגיד נשצה בתגרית. אל תגיד לא מדברים בשבת עסקים. ותגיד לו שיחתום בהרקעות שלהם, ועבר בטאבו אפילו. למה? תחכה בדרך שבת, מה קרה? אתה שעה לפני צאת שבת, חכה. לא מחכים. אל תחמיצנה. אתה יודע מה יקרה לגוי הזה בעוד שעה. אולי ירגו אותו, כי רוצה למכור בית ליהודים. אתה יודע מה יקרה בעוד שעה. עכשיו! איזה... סע! עלה! טוב, אחי וראי, אני מתאר לכם קצת מהחוויות המלבבות שהיה לנו בעיר האורות, פריז. אגב, תדעו, גם הקרואסון שלהם לא משהו. זהו, אני בדקתי, עשיתי השוואה, הקרואסון של צפת יותר טעים. בדוק לחלוטין. שלא לדבר על העגבניות המפונים שם, חבל על הזמן, אין טעם בכלל. אגב, היה לי מויפת שם. אני אמרתי, כל פעם שואב לי יין, אמרתי, רק יין של ארץ ישראל, אני לא... אמרתי, מה? סורת אבותינו בידינו. הרב אליהו, לא היה שותה, רק יין של ארץ ישראל. אמרו לי, הייתי באיזה זה, בארוחה בשבת בבוקר, אמרו לי, אין. אמרתי, אין, אין קידוש. אמרתי, אין, אין קידוש. תביא יין, לא, בלי תביא יין. הלכו, חיפשו, חיפשו, מצאו. אחר כך הייתי במלון באיזה ארוחה. הביאו יינות של צרפת. אמרתי, אני לא עושה קידוש ביין של צרפת. אני פה מלון, אני אמרתי, מלון, אני לא אומר, אני לא עושה קידוש ביין של צרפת. קראו למשגיח, אמרתי לו, לך תביא יין של צרפת. אמרתי, אין, אמרתי לו, יש. יש, אני אומר לך שיש. איפה אתה? לך, אני אומר לך, יש, יש. עלה, חזך, אחרי 5 דקות, בא עם 2 בקבוקים, משובחים. ואיך ידעת? אמרתי, מסורת אבותיי בידי. פעם סיפור עם הרב אליהו. הוא עושה קידוש בליל שבת. אמר, אני שותה רק הקידוש של ארץ ישראל, הוא עושה יין של חוץ לארץ. ולמה? שכתוב, היין של ארץ ישראל. הרב אומר, פירות ארץ ישראל מחמת השכינה, נכון? כשלא הייתה שכינה בארץ, שאמרו עליה, הכל היה שממה. באה השכינה, באה הפירות. יין שהוא שכינה, ויין שהוא סתם יין שיכורים. ומה אני אשתה? אמרו לו, אין. אמר, אין, אין. יש. הביאו את הטבח, את זה, אמר להם, אמרו לו, אין פה יין של ארץ ישראל. אמר להם, יש. לכו למטבח, תחפשו, תמצאו. איפה? למטה תמצאו. הלכו, חיפשו, מצאו. אמרתי, אם לאבא שלי הקדוש ברוך הוא עשה נס, לי לא יעשה נס. גדולים צדיקים, שתיים יותר בחייהם, לא כתוב. עשיתי וזה עבד. כל פעם שאמרתי, רק ארץ ישראל, פתאום מצאו יין של ארץ ישראל. ואחר כך היה לי גם כאן, הנס הזה היה לי גם כאן בברכת המזון. אמרתי, כשהביאו יין של ישראל, כולם רוצים לשתות. יין עם שכינה, מי לא ישתה? נגמרו כל הבקבוקים. הגיע ברכת המזון, אמרו לי, תעשה קידוש. אמרתי, יין של ישראל. אמרו לי, חלאס, הרב, סיימנו, חתמנו הכל. בעל הבית, הוא אמר לי, הרב, אין, גמרתי. אמרתי לו, רק ארץ ישראל. תחפש. אמרו לי, אין, חיפשתי מקודם, מצאתי כבר, וזהו. עוד פעם תחפש. הלך בוא, חיפש, עוד פעם מצא. יחביאו מאז, בזמן של שערב עוד אחד, יחביאו מהם בקבוקים איכותיים מאוד. כן, זהו, אמרו ש... זה... אמרתי להם, אתם יודעים, בארץ ישראל, פרה, פרה נותנת כפליים חלה מאשר צרפת. אותה פרה, שימו אותה בצרפת, ממוצע שנתי 6,000 ליטר. שימו אותה בארץ ישראל, ממוצע שנתי 12,000 ליטר. בדוק, נתוני ה-OECD. אמרתי, מה אתם חושבים, הפרה היא, מה קרה לה? איך זה קורה? בדרום אמרת, ואהבך. זה הכל אהבת השם. הוא אוהב אותך. אז אמא שלך אוהבת אותך, מה היא עושה? רץ אחרי חיים השוקו, נכון? שתי. רץ עם הבננה, נכון? זה אמא שאוהבת, זה מה שהיא עושה. רץ עם הבן שלה לאוטו, להסעה, רגע, חכה אתה עם ההסעה, תשתה. נכון? ככה שהוא עושה, ואהבך, וברכך, וירבך.
תברך פרי בטנך, או פרי אדמתך, דגנך, תירושך, ויצריך, שגר על יפך ובשתור עצמך. אמרת, ברך פרי בטנך, אישה בישראל יולדת כפול מאישה בצרפת. כידוע. זה לא אני אומר, ה-OECD, הקדוש, אומר. כן? דגנך, תירושך ויצריך, זה לא סוד, זה מפורסמות. דונם אדמה בארץ ישראל, יותר כפול מאשר דונם בצרפת. פרה בארץ ישראל, כפול מפרה בצרפת. זה מול העיניים. מי שמחל לפספס את זה. ומלבד זאת אמרתי להם, יש לכם דבר מאוד חשוב, אתם צריכים לדעת, כל שנה 50,000 ערבים עוזבים את עזה, ועוד 20,000 ומשהו עוזבים את יהודה ושומרון. לאיפה הם הולכים? פריז. כל הצורות שיש לכם, זה ייצוא ישראלי. ואמרנו, זה פי שתיים משל צרפת. וזה עד פי שתיים. כי יוצאים מפה פי שתיים ערבים, אותו משהו ממה שיהודים באים. כאילו, זה לא מאוזן. עולים 30,000 בשנה, יוצאים 60,000 ערבים בשנה. זה לא... סינכרון צריך להיות. אמרת להם, כל הצרות שיש לכם פה, כל המוסלמים, כל זה, אנחנו נותן לכם. מה אתם חושבים? כל המאבק שיש עכשיו בעזה, מה זה יעשה המאבק הזה? יגרום לעוד ערבים לברוח משם. כי אין תוחלת. הם רואים. כי ירינו 250 טילים, אף אחד לא פגע. מה פירוש? אלוקים. אללה איתנו. אם אתה הולך ללחם עם אלוקים, יש לך סיכוי. מי אידיוט? מי אידיוט? אז זה המצב, ואנחנו צריכים... עזוב, אז זה לא מעניין אותי עכשיו. אז זה כבר משחק סכום אפס. זאת אומרת, זה ברור שאין להם שם סכום זכות קיום. הם הולכים להתפרק, להתרסק, להתפורר עם עצמם. כן? הם ירגו את עצמם, אתם יכולים להרוג אותם. זה פשוט. הרי חלק מהטילים שהם יורים, פוגעים בהם משום מה. כאילו, לא יודע איך זה קורה, בדיוק כבר זה קורה. האחים שלנו. והתיקון מתחיל פה, בבית המדרש. כשהוא קיים בבית המדרש, אז הוא קיים בעם ישראל. אז אנחנו יכולים, אז קודם כל אנחנו לא אדישים כלפי עולה שמגיע. אני אספר לכם סיפור. אנחנו פה עיר הקודש שפת. לפני כמה שנים הגיע עולה מצרפת, וכיכר המגינים. שכר דירה, גר חודש. אני ראיתי אותו, לא ראיתי שהוא עולה מצרפת. ראיתי אותו, נכנס, יוצא וזה. אחרי חודש, הרס החפצים חזר לצרפת. והיה לי מזה עוגמת נפש גדולה. סיפרו לי אחר כך שהוא עלה מצרפת, ואמרתי לעצמי, אני השם. לא הייתי תרוד וזה, פה ושם. מה, יש דברים יותר חשובים שלקחת לו, בוא תאכל אצלנו שבת, בוא נשב יחד, בוא נלמד איזה דף, וחוק ישראל, משהו. אתה מדבר איתו, היו לו בנים. כולנו. אתם שמתם לב שזה קרה? לא שמתם לב. זה הבעיה. צריכים לשים לב. אל האחים שלנו. אל האחים שלנו שאנחנו לא שמים אליהם לב, והם חוזרים חזרה. אז זה עבודה רוחנית. זה עבודה רוחנית שלנו. פה. יש לנו מטיפים להם, עטפות. בואו, תעלו לארץ ישראל. הם יעלו ואנחנו נחמיץ להם בנים. צריך כל יהודי לאמץ אל ליבו יהודי שעלה לארץ. בין אם זה מארצות הברית, בין אם זה מאוקראינה, בין אם זה מצרפת, בין אם זה מאנגליה. יהודי עלה, קח אותו, שים אותו על כיסא, תרים אותו. תרים אותו. מקבלים עלינו? בלי נדר? מה לעשות? להעיר פנים. להעיר פנים ו... להעיר ו... להרים אותם כיסא ו... קפה ו... עוגה, קרואסו. קרואסו תפארת ישראל. יין של ארץ ישראל. ו... סיפור על ארץ ישראל. מה?
לרפואה של ארץ ישראל, שמחה של ארץ ישראל, תורה של ארץ ישראל, שמחה של ארץ ישראל, חיבוק של ארץ ישראל. סגרנו? בידר. ולא רק אתם, המשפחה שלכם, החברים שלכם, כל אחד פה מקבל על עצמו לחזור על השיחה הזאת לפני החברים שלו. בלי נדר. אנשים יראו את זה, כל אחד פה, רגע, בוא נעשה פה עסק, כל אחד ששומע את השיחה הזאת עכשיו, בין אם אתה יושב פה עכשיו, בין אם אתה מקבל אותה, אתה שולח אותה מינימום 10 אנשים. והם גם כן, או 5 קבוצות. או 10 אנשים, או 5 קבוצות. וככה נתעורר כולנו באהבת אחים. כי בזה אנחנו נקיים משמח ציון בבניה. אמן. אמן.